מתחולל בסוריה מלחמת אזרחים עקובה מדם. אנחנו החלטנו בתנועה בשבוע האחרון שאנחנו הולכים לערך הנוער העובד והלומד בתנועת דרור ישראל ועוד גורמים נוספים למבצע איסוף ציוד לחורף שמטרתו הצלת חיים. החלטנו לייצר קונספט של 15 מוקדים ארציים מהצפון ועד הדרום, שאליהם כל מי שרוצה, הוא בעצם יוכל לאסוף אצלו במשך השבועות הקרובים את הציוד, והתאריך מסוים הוא יצטרך בעצם להביא את זה לאותו מקום איסוף. מאמץ אדיר שתנועת הנוער עובד ולומד ארצית, ערבים ויהודים, בשיתוף פעולה בכמה מוקדים בכל הארץ, מתחזקים ומתלכדים למען אנשים שהם נמצאים במצוקה. זה מבצע שרוב ההורים ורוב החניכים כולם התעניינו במבצע. הורים שליוו את החניכים שלהם לכן עם הציוד, עם זה ובגדים חדשים, כאילו לא בגדים ישנים. חברנו לארגון IFA, בעצם פנה לנוער העובד והלומד בבקשה שאנחנו נאסוף את הציוד הזה מהציבור. יש לנו חדר איסוף ציוד, אנחנו מסדרים שם את הציוד לפי מידות, אנחנו גוזרים את כל הפתקיות בעברית ואנחנו לא אוספים ציוד שהוא של מותגים ישראלים, כדי גם לא לסכן את מי שהציוד הזה בסופו של דבר יגיע אליו. באו לנו לבית ספר והרצו לנו על זה, גם בקבוצה, מי שפה בקבוצה עשו לנו על זה כמה פעולות, על הסופות שהיו בסוריה. ועל הרעיון הזה של לשלוח בגדים. אם הרבה אנשים או רוב של ציבורים ישמיע את הזעקה הזאת של די לטבח של העם הסורי ודי להתעללות הזאת, אני אופטימי ואני כן חושב שיהיה לדבר הזה השפעה וזה ישבור את חלק מחומות האינטרסים והאדישות שקורות היום.